יום שני השבוע היה יום שחור לדמוקרטיה הישראלית. למרות שביטול עילת הסבירות ברוב של 64 ח"כים היה צפוי, רבים מאיתנו לקו בהלם ובזעזוע. זה טבעי. גם כאשר אנחנו חוזים ומבינים מראש דברים איומים, רגע ההתממשות שלהם מרגיש כמו אגרוף בבטן. אבל אחרי שלקחנו לעצמנו כמה ימים והתאוששנו, האמת היא שיש לא מעט סיבות להתעודד. כי כל המסכות הוסרו, וגם מי שממש רצה להאמין, רואה כעת שאין יותר מקום לשיחות על פשרות או על ריכוך, ואין מה לקוות כי גלנט או אדלשטיין או ברקת יושיעו אותנו. הם כולם חיילים של נתניהו. במקום סלמי והחלשת המחאה, אנחנו בדרך להתנגשות, בדרך למשבר חוקתי. אמנם זה מפחיד, אבל אם כך תבוא ודאות, ובסופה של ההתנגשות אנחנו ננצח. עתירות רבות כבר הוגשו נגד ביטול עילת הסבירות לבג"ץ. הדיון בהן נקבע לספטמבר, ועד אז, למרות שקשה וחם וחלקנו עייפים, עלינו להתמיד במחאה ולהגביר, וזאת כדי להמשיך נראה שאתם מבינים את זה מצוין לפי הנוכחות כאן הערב, ובמיוחד בצעדה. המטרה בהגברת המחאה היא להמשיך ולחזק את שומרי הסף שעוד נותרו לנו, היועצת המשפטית לממשלה ושופטי בית המשפט העליון. המטרה היא להמשיך לאותת לקהילה הבינלאומית שהעם בישראל לא יחיה בדיקטטורה. המטרה היא להמשיך ולחזק את האזרחים האמיצים אשר מפסיקים את התנדבותם למילואים. והכי חשוב, המטרה היא להמשיך ולומר לקואליציית החושך שאולי יש לה רוב בכנסת ואולי יש לה את השלטון, אבל גם את זה לא יהיה לה לאורך זמן, כי אין לה את העם ואין לה מדינה, אין לה אליטה משרתת, אין לה הייטק, אין לה אקדמיה, אין לה את הרופאים, אין לה את הטייסים, אין לה את אנשי התרבות והרוח, אין לה את צבא העם, ואין לה את אמון הציבור.